במקום הרביעי, המחסן בראשות סמי. במקום השלישי, קבוצת השפוטים של יבגני. וזה אומר שיש לנו טייקו על המקום הראשון בין הפועל פייפר אופיס לבין קבוצת מי שלא מעיז, לא מתיז. אז כל קבוצה שולחת נציג אחד לשלב השאלה המכריע. אוקיי, תעמדו פה. שובר שוויון. אני שואל שאלה אחת, ומי שצועק את התשובה הראשון זוכה. מוכנים? איזה זמר ישראלי עשה פרסומת לתה? שלמה ארצי. לא, עבד. שלמה גרוניך. שלמה בר. לא, עכשיו תורו. לא, אמרת שהראשון שצועק את התשובה מנצח, לא שמותר רק צעקה אחת. אריק איינשטיין. נכון, אריק איינשטיין. לא. גבירותיי ורבותיי, מנצחים יוסי רגב ועבד. אמרת שהראשון שצועק מנצח, לא? הראשון שצועק. הוא אמר שהראשון שצועק. הראשון. We are the champions, my friend. And we keep on fighting.